תמי ועדי הולכות לעיר, שיער כהה ושיער בהיר, מחפשות עבודה ומשלמות מיסים, שישי בבוקר והחיים יפים, פא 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 פא. תמי ועדי הולכות לעיר, תופסות רכבת לילה לקהיר, עוצרות לסיגריה ליד בבית קפה, שונות בנות שתות קפה בבית קפה. פא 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 פא. עדי ותמי חוזרות מהעיר, לא מצאו עבודה אבל כתבו שיר. בהתחלה התבאסו, בוא נעשה דיס, ואז ניגש אליהם, היי תמי, נפל לחריס. אה, באמת? בוא, אני אביא משלה. אוקיי. פא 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 פא, פא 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 פא